בכל שלב שאנחנו עושים ניקוי של סוללה, מאוד כדאי להיכנס בדופן של הסוללה ולבצע גם ניקוי מהצד הפנימי. במקרה הזה זה אפשרי כי יש כאן פתח, לא תמיד זה אפשרי. בחלק הפנימי של המזגן יש מניפה. במקרה הזה אני מגיע אליה יפה. אם היא מאוד מלוכלכת, אפשר להבריש אותה ולשאוב אותה, או במקרים מאוד קשים להוציא אותה ולנקות אותה. זה שואב אבק מסוג הפא. הפא זה דרגת סינון הכי גבוהה שיש מכל המסננים. זאת אומרת, בשואב אבק הזה יש שני מסננים, מסנן אחד רגיל, מסנן סך ומסנן הפא. הרעיון הוא שכל הלכלוך שאני מוציא מתוך תעלות המיזוג לא יתפזר בחדר, אלא יחלה כאן במסנן הסינון הגבוה ביותר שלי.